מעניין הכל, אני מקווה שאישה ככה גם עכשיו מוכרת הזאת. אני אנסה לקצר, אבל אני גם מתנצל, כי הוא בתשע ורבע, אני חייב לברוח מפה. אוקיי, אז אני פשוט אקריא כדי שזה יהיה יותר מהיר. התחלתי לעבוד, קודם כל כותרת, כן, כותרת למי שלא רק תוכנית, כותרת של הדברים שלי היא קור וחום בחקר ההיסטוריה של דיני הסביבה. התחלתי לעבוד בתור מרצה למשפטים במה שהיה לכאורה עיתוי מושלם לחוקר דיני הסביבה. העניין בנושאים סביבתיים התחיל לתפוס תאוצה בישראל. האוניברסיטה ביקשה להרחיב את הפעילות של בית הספר ללימודי סביבה, הפקולטה למשפטים ביקשה לקלוט חוקר בתחום דיני הסביבה, וניכר היה שגם הסטודנטים למשפטים ועורכי דין ישראלים צמאים לחשיפה לתחום. היה מרגש ומחמיא לקפוץ מעמדה של דוקטורנט וזו של מומחה במרכאות לתחום מבוקש. אך מהר מאוד התגלתה הבעיה. התברר שהעניין שלי היה בעיקר בהיסטוריה של דיני הסביבה ופחות בהיבטים המעשיים של התחום שעניינו את הקהלים השונים אותם הזכרתי. שנים הסתובבתי עם רגשי אשמה. הנה החברה הישראלית, כמו זו האנושית, ניצבת בפני האתגרים הקשים ביותר שאפשר לדמיין, משבר האקלים, משבר המגוון הביולוגי, משבר הפסולת, משבר המים, ועוד כהנה וכהנה משברים. ובמקום לתרום לדיונים החיוניים בכלים המשפטיים שיוכלו אולי לפתור את הבעיות האלה, אני עוסק בזוטות היסטוריות, איך נוצרו ההסדרים השונים, מאיפה הם הגיעו, מה היו התפיסות הסביבתיות ההיסטוריות שהשתקפו בהם, וכיוצא בנושאים המעניינים היסטוריונים של המשפט, אך ככל הנראה פחות את אנשי המשפט והסביבה. לדוגמה, במשך שנים ארגנתי השתלמות לעורכי דין בנושא דיני סביבה. עורכי דין אלה לא התעניינו בהיסטוריה, אלא רצו לדעת איך להתנהל מקצועית בתחום הזה, איך להגיש תביעות, איך לייעץ ללקוחות וכן הלאה. הרגשתי שאין לי הרבה מה להציע, ולכן ההשתלמויות התבססו על מרצים אורחים. הייתי סוג של אורח מוזר ולא כל כך רצוי בהשתלמויות שארגנתי בעצמי. אך לאט לאט השתנתה תפיסתי. לא רק שמחקרי וחוקרי המשפט הסביבתי אכזבו, הם לא הביאו שום חידוש משמעותי מאז 1980 בערך, וגם לא להישגים מעשיים באף אחד מהנושאים אותם הזכרתי, אלא שהתחלתי להבין שההיסטוריה של המשפט, הסביבתי ובכלל, אינה כפי שהיא מוצגת תדיר, תוספת משלימה נחמדה לעיסוק המרכזי בפרטי המשפט העכשווי והצעות לתיקונו, סוג של חוג העשרה. התחלתי להבין שההיסטוריה של המשפט היא המשפט עצמו. אי אפשר להבין את הקשר בין המשפט לסביבה, אלא על ידי חקר ההיסטוריה של קשר זה. ההסדרים המשפטיים הקיימים אינם אלא תצלומי סטילס, וכמו כל תצלום אחר הם עשויים לתפוס איזה רגע מכריע, או להביא לתובנות מועילות של על אובייקט הצילום, אך תצלום בודד גם עשוי להיות לא מייצג, הוא עלול להשלות. ההיסטוריה של ההסדרים המשפטיים היא הסרט כולו. אני מתנצל, זה אחד מסדרה של דימויים שאני אקריא בו. אני רוצה להציע שני טיעונים בעד הצבת ההיסטוריה במרכז לימודי ומחקרי המשפט, או ליתר דיוק, השבת ההיסטוריה למרכז הבמה המשפטית, שהרי פעם היה ברור שזה מקומה. טיעון אחד מבוסס על הנחה שהיא אולי נחלת המיעוט היום, שעיקרו של חקר המשפט אמור להיות פוזיטיבי, להבין מהו המשפט. הטיעון השני מבוסס על התפיסה הרווחת יותר היום, והיא שעיקר הלמידה והמחקר המשפטי צריך להיות נורמטיבי, כלומר כזה שיודע לבקר את המשפט ולהציע הסדרים טובים יותר. מתחיל מהזווית הפוזיטיבית, ניסיון ללמוד, להבין ולאפיין את המשפט, ולהציע דימוי נוסף, ההיסטוריה היא כמו ספר. אשתי קוראת הרבה רומנים, והיא אחת האנשים האלה שלא מסוגלת לקרוא רומן בלי לקרוא קודם כל את העמוד האחרון של הספר. אחרת המתח פשוט הורג אותה. בעיניי זה מוזר, אך לא מופרך לגמרי, אני יכול להבין,
לעומת זאת, אם מישהו יגיד לי, יגיד לנו שהוא קורא רק את העמוד האחרון של הספר, וזה מספיק לו, כי עכשיו הוא מבין את הספר, אז ברור שאנחנו חושבים שהוא לא מבין את הספר. ובעיני גם מי שמומחה רק בדין העכשווי, אינו באמת מבין את המשפט. הוא קרא רק את העמוד האחרון. מדוע? מפני שאוסף ההסדרים המשפטיים הנמצאים בתוקף בכל רגע נתון, מוגבל. והם אינם מייצגים את כלל ההסדרים שהיו בתוקף, או שהוצאו, או שדובר בהם, ולא נכנסו לתוקף. היום נהיה פופולרי יותר לבצע מחקרים אמפיריים, ולמעשה כבר מאז הריאליסטים מקובל שיש לבחון את המשפט בשטח, בפועל, בפעולה, כדי להבין איך הוא עובד באמת. אז אם יותר לדיון ונוסף, הפעם מעולם המדעים, הבנה אמפירית או ריאליסטית של המשפט שמבוססת רק על המשפט העכשווי, משהו בעיניי למחקר גיאולוגי שמבוסס רק על הסלעים והאבנים הנמצאים על פני, פני שטח האדמה, או מחקר על הים שמסתפק בפני הים. מי שמתיימר להיות מומחה למשפט או לתחום משפטי מסוים, המינימום שהוא יכול לעשות הוא להכיר את ההסדרים מכל התקופות. ולא רק אלא שבמקרה הם בתוקף היום, כן? ובמחר הם לא יהיו בתוקף. ומהפוזיטיבי למחקר הנורמטיבי. רבים יסכימו עם האמירה שאפשר לקבל השראה מההיסטוריה של ההסדרים שלא הוצאו, מהשביל שלא נבחר, מתפיסות אלטרנטיביות, או מהציטוט המפורסם של ג'ורג' סנטיאנה, שזה הדבר היחיד שרובנו יודעים עליו, שאלו שלא לומדים מההיסטוריה מדונים לחיות אותה שוב. ההיסטוריה אולי יכולה לעשות את כל אלה, אך אני רוצה להצביע על אופן אחר שבו ההיסטוריה יכולה לתרום לעשייה הנורמטיבית, מתוך ניסיון אישי שהיה לי ממש בתקופה האחרונה. כתב העת עיוני משפט יוציא לאור בקרוב כרך בנושא משפט ואקלים. למרות שחשבתי שאין לי הרבה מה לתרום בנושא הזה, הרגשתי שאני חייב לכתוב משהו, ובסוף כתבתי מאמר קצר לפורום עיוני משפט, שהוא החלק המקוון והפחות פורמלי של כתב העת. למרות שאין לי מושג איך אפשר לפתור את משבר האקלים בכלים משפטיים, עולה את הדיוק, ברור לי שבעיית האקלים אינה משפטית, אלא פוליטית וחברתית. הבנתי שיש לי משהו לומר על הצעת חוק האקלים הישראלית, שבשנה האחרונה קיבלה תשומת לב רבה בעיתונות. לא אלאה אתכם בפרטים המשעממים, אך בקיצור נמרץ אגיד שבשנים שבהן חקרתי ולמדתי ולימדתי את ההיסטוריה של דיני הסביבה הישראליים, למדתי שהמשפט הישראלי עשיר בסמכויות רגולציה בתחום הסביבתי, הוא עשיר ביעדים סביבתיים שחייבים לעמוד בהם, וגם שהסמכויות האלה בדרך כלל נותרו בלתי מנוצלות, ושיעדים בלתי מושגים. מה שחסר במשפט הישראלי, וגם בהרבה שיטות משפט אחרות, הן לא יעדים ולא סמכויות, אלא חובות על הממשלה לפעול בצורה ספציפית, וחובות והגבלות קונקרטיות על מזהמים קונקרטיים. ואלה חסרות גם בהצעת חוק האקלים. לכן, למרות שאיני נביא ואיני אוהב להנפיק הערכות לגבי העתיד, אני יכול לנבא ברמה גבוהה של ודאות שגם חוק האקלים, אם הוא יעבור, הוא כנראה לא יעבור בקרוב, אבל גם אם הוא יעבור, הוא לא יביא לשינוי בכלל. התובנה שלי מבוססת על היסטוריה אינה קונסטרוקטיבית בכלל, היא מה שרוברט קובר כינה כותל משפט, jurisprudence. כן, אני כותל כאן, אני לא מציע משהו חיובי. ובמה זה, הוא נורמטיבי אבל, נורמטיבי לגמרי, גם אם הוא שלילי. אז עכשיו אחזור להתחלה ואני אסיים. האם התובנות ההיסטוריות שלי, שבעיניי תורמות הן להבנה הפוזיטיבית של המשפט והן לביקורת הנורמטיבית, עונות על הציפיות של החוקרים והמשפטנים שמצפים לשמוע איך צריכים דיני הסביבה להיראות ומה הם צריכים לעשות? כנראה שלא. אבל בעיניי המענה אינו צריך להיות מאמצים מודעצים להפוך את המחקרים ההיסטוריים לרלוונטיים יותר, אלא המשך המחקר ההיסטורי והוראת ההיסטוריה המשפטית, תוך ניסיון לעזור למשפטנים להבין מדוע ההיסטוריה צריכה להיות חשובה להם.